כל התותחים, כל הקודקודים של איחוד הצלה, מה שלומכם? ברוך השם. אצלי זה שלושת השבועות, זה קצת הפסקה מהמוזיקה. אמרתי, אני עולה לירושלים, לבית איחוד הצלה, שאלה אחת קטנה. אתם קיימים כבר שלושה עשורים. 30 שנה אתם חוגגים היום. חבר'ה, ברכות. איך הכל התחיל? למעשה, ב-1986 הקימו את הגרעין של הצלה. בשנת 2006 קם נשיא איחוד הצלה, אלי ביר, והוא החליט על הקמת איחוד הצלה, שלמעשה לקחת את כל הסניפים בארץ, לאחד אותם למשהו אחד גדול, תחת קורת גג אחת. אז היום 30 שנה אחרי, איפה אנחנו עומדים? היום אנחנו בפריסה ארצית, החל מצפון ודרום, עם יחידות מיוחדות שלנו, של יחידת חוסן. תשמע, דוחות יבשים זה טוב להרצאות, לעניינים, אני רוצה לראות הכל בעיניים. את היחידות, את הנקודות בכל הארץ, אני רוצה לראות. שבוע זמן, יש לך? חבר'ה, אני דאגתי להכל. כמו שאתם נראים, קחו את עצמכם, בואו עכשיו איתי. יאללה, בואו, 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 בואו עכשיו. קדימה, אחריי. איחוד הצלה פרוסה מדרום הצפון. 8 מחוזות, 3,000 מתנדבים. כדי להקיף את כל מכלול הפעילות הזו, הכנתי מסוק. בואו איתי. אנחנו כרגע על מסוק, ואנחנו משנים כיוון לכיוון נתניה. רגע, מה נתניה? עכשיו באתי מנתניה. לא, אנחנו חוזרים בנתניה. חוזרים בנתניה, בירקיה. בוודאי. הצלת חיים זה הצלת חיים. איחוד הצלה שם לעצמו מטרה אחת ברורה, להגיע לכל חולה ונזקק, בכל מקום שהוא, בזמן המהיר ביותר. בשביל זה לא בחרנו בשום אמצעים. לקחנו את כל מה שרק אפשר בשביל להציל חיים כמה שיותר מהר. הקמנו את יחידת ה-4x4. זו יחידה שלמעשה יכולה להגיע לשטח, אם זה דיונות, אם זה חולות, אם זה חופי ים, אם זה בערים, ובעמק או ביער או בכל מקום אחר, בשביל שאם יש שם חולה או נזקק, נוכל להגיע בצורה הכי מהירה אליו, לפנות אותו ולהביא אותו כמה שיותר לטיפול רפואי. הכלים האלו קיצרו את זמן ההגעה גם במקומות הבלתי אפשריים לאפשריים בשביל הצלת חיים. מי לא נתקל פעם באיחוד הצלה? 3,000 מתנדבים מכל רחבי הארץ. יהודים, ערבים, דתיים, חילונים. כולם למען מטרה אחת, הצלת חיים. אבל האם כולכם באמת מכירים ויודעים מה זה איחוד הצלה? אנחנו ממשיכים בסיבוב שלנו. האופנולנסים זה הלב של איחוד הצלה. הלב של ההצלה. מדובר במהפך שאין כמותו. אי אפשר לתאר כמה אנשים היום חיים בזכות האופנולנסים האלה. כי מהירות זה שם המשחק. אז מאיפה בעצם מנצחים על כל הדבר המטורף הזה? מסתבר שקיים מרכז שליטה ובקרה ארצי, שאמון על ההפעלה המבצעית של מתנדבי הארגון בשגרה ובשעת חירום. אנחנו נמצאים במוקד הבינלאומי. טכנולוגיה מצילה חיים, וככל שהטכנולוגיה מתקדמת יותר, יש יותר אפשרויות. אנחנו חושבים כל הזמן קדימה. הסיפוק שלנו בעבודה מגיע מזה שאנחנו רואים את אותו כונן שהצלחנו לאתר, ותוך 90 שניות הוא מגיע לאותו בן אדם שבמצב של דום לב ומציל את חייו. בערים כמו תל אביב ויפו, לא פשוט להגיע תמיד עם אמבולנס, לפעמים גם לא עם אופנועים. ישנם קיצורי דרך רבים לכתובות מסוימות ומעברים סבוכים בהם אין גישה לאף כלי רכב מלבד לאופניים שמצילות שם חיים.
במקומות כאלה סבוכים, שיש מדרגות, שבילים צרים, שאין אפשרות לכלי רכב ההצלה אחרים להגיע לכאן, אני מבין בדיוק למה התגייסתי ליחידת האופניים של איחוד הצלה. אנחנו מתאימים לכל מתנדב את כלי התחבורה היעיל ביותר והמהיר ביותר, כדי שיוכל לתת את המענה בהתאם לצרכים ובהתאם לאזור שהוא גר שם, כדי שיוכל להיות תמיד ראשונים. יחידת חוסן נוסדה בכדי לתת מענה ראשוני למקרה פוסט-טראומה שנלווים למקרה חירום אליהם מוזעקים כונני איחוד הצלה. למה צריך את יחידת חוסן? לפעמים מגיעים לזירה הרבה מאוד צוותים. הם באים כדי להציל את הפצועים, אבל הם לא שמים לב שמשמאל עומד בן משפחה, אבא, ילד, אח, שרואה רגעים שנחרטים בתוכו לנצח. בדיוק ברגע הזה, יחידת חוסן של איחוד הצלה נכנסת לתמונה. יחידת חוסן הוקמה בכדי לתת מענה לנפגעי חרדה שאנחנו מוצאים אותם בכל זירה. אם זה תאונת דרכים, אם זה אירועי פח"ע. You can find them on the side, witnesses, family members, bystanders, sometimes even the patient themselves standing there and they're not able to get treated because nobody knows that they're injured. הכוננים מגיעים ומצילים אותם את הגוף שלהם ואנחנו מצילים את הנפש. אנחנו מסיימים את הסיור שלנו בטבריה. אז כפי שראיתם חברים יקרים, ביבשה, באוויר וגם בים. שנה שעברה, כמה אנשים במצוקה פה במים אתה הצלת? ברישומים, מכל יולי-אוגוסט, משהו בסביבות 128 חילוצים, זה אומר אנשים שנסחפו. עכשיו אתם שמים לב לרוח הזו, אתה שם לב לרוח שיש עכשיו, הרוח הזו לוקחת אותם למרכז הכנרת, והם לא מצליחים לחזור. זאת אומרת שיש עשרות אנשים בארץ הזאת שחיים עכשיו חיים מלאים וחווים את חייהם לסירה הזאת של איחוד הצלה. בוודאי, בוודאי, באופן מוחלט. יש ילד בן 4 שנפל מסירה, טבע בכנרת, טבע ממש להורים שלו ליד העיניים. אני במקרה הייתי כאן עם הסירה, הם צעקו, הגענו, יש לי פה ציוד למטה, ציוד צלילה. צללתי, אני מאמין, אולי 6-7 מטר. ממש בשניות האחרונות ליפפתי את ה... היה לו שיער ארוך כזה. ליפפתי, הרמתי אותו למעלה, ביצענו פה החייאה, והילד הזה הגיע לחוף בריא ושלם כבר, אחרי החייאה, סקשן, כל מה שצריך, וברוך השם, היה נס גלוי. מדהים לראות כמה שאין גבול ליצירתיות שלהם. איפה שאמבולנס לא יכול לעבור, יגיע רייזר המדהים. בפקקים, האופנולנס משאיר אבק לכל הרכבים. כשהאופנוע לא יכול לעבור, יגיעו האופניים. כשבזירה יש פגוע נפשית, יחידת חוסן מתייצבת, וגם במים, איחוד הצלה, מגיעים ראשונים עם הסירה, או אופנוע הים, לחלץ, להציל חיים. יכלנו להסתובב עוד שעות, לראות, להראות עוד מתנדבים שמצילים חיים. הזמן שלנו לא היה נגמר. הדלק במסוק, כן. אבל הפרינציפ הוא ברור, חברים, נשמר לאורך כל הדרך. מתנדבי איחוד הצלה מצילים חיים פשוטו כמשמעו.